שלום, זה סרטון תכנות והגדרות של הפאנל שלנו, אימפקט בNetWheel. קוד טכנאי דפולטיבי 4x8 במצב קודן כמובן, לוחצים על סולמית ונכנסים למערכת. יש לנו גם הגדרת מערכת וגם הגדרות תצורה. נתחיל מהגדרות תצורה שאומרת כמה טורים אנחנו רוצים. אם אני נכנס למצב רשימת דיירים, אנחנו רוצים טור אחד או שני טורים. כרגע בדיפולט זה שני טורים, אני עובר לטור אחד. זה תלוי מספר הדירות שיש לנו. חוץ מזה, יש לנו שינוי קוד טכנאי. הסיסמה הנוכחית היא 8888, ואני אשנה אותה עכשיו לדוגמה ל-1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. פוצע. נצא מפה רגע. אנחנו רואים פה שיש לנו טור אחד והקוד טכנאי עבר להיות 1, 2, 3, 4. עכשיו אנחנו נעבור על הגדרות מערכת. הגדרות מערכת הרוב לא מעניין חוץ מהגדרות פין, ניהול כרטיסים וניהול שמות. נתחיל מהגדרות פין. זה בעצם להגדיר את הקוד הסודי לפתיחת הדלת. הוא לא מבקש ממני מה היה קודם, ישר אני יכול להגדיר לו מה אני רוצה. 2580 לדוגמה, ויש לנו סיסמה לפתיחת הדלת. עכשיו אני עובר לניהול כרטיסים. בניהול כרטיסים אני מוסיף כרטיס ומציג את הכרטיס. ואני שומר עליו. יצאתי לפתיחת דלת, בוא נראה, פותח לנו את הדלת. חוזר עכשיו להגדרות נוספות, ניהול רשימת השמות. יש לי פה כמה שמות כבר, אני יכול לערוך אותם, אני יכול גם למחוק או להוסיף. בואו נתחיל מלהוסיף. אני רוצה להוסיף את אופיר. מכניס את השם, לוחץ על פלוס, בוחר את מספר הדירה שלו, בואו נגיד 80. זהו, יש לנו את אופיר בדירה 80. אם אני רוצה לערוך שם, אני לוחץ על העיפרון ואני יכול לערוך. סתם לדוגמה, אבנר. זה כל מה שצריך לדעת. יש לנו את אופיר, יש לנו את אבנר.